שלום, אז היי יעל והי רוני, אני ממש שמחה להיות פה שוב ולראיין את רוני, והיום אנחנו נדבר בנושא הלוגותרפיה. אז רוני, ספר לנו על לוגותרפיה מה זה בעצם ואיך זה עוזר. לוגותרפיה היא שיטתו של פרופסור ויקטור פרנקל. המהות שלה, מרבים להגדיר אותה כריפוי באמצעות משמעות, ויש כאלה שמדגישים ריפוי באמצעות מציאת משמעות. זאת שיטה מאוד מאוד מיוחדת, כי למעשה יושבת גם על הבנה מדעית מאוד מאוד מעמיקה. ויקטור פרנקל היה גם נוירולוג וגם פסיכיאטר, וגם על מסע חיים מעורר השראה, כי במלחמת העולם השנייה, כאשר הוא נשלח מווינה למחנות, הוא כבר היה עמוק בתוך המחקר וכתב כבר את הטיוטה הראשונה של הספר שלו שנקרא הרופא והנפש. ואז הוא הגיע למחנה ריכוז שהטיוטה הזאת נמצאת על דש בגדיו, וזאת הייתה תחילתו של מסע מאוד מאוד מאתגר וקיצוני. הוא חווה 4 מחנות ריכוז. ואם ככה ננוע מהר בקו הזמן, שהוא יצא ושרד, ובאמת זה שהוא הצליח לשרוד זה סיפור בפני עצמו, מטלטל ומצמית נפש. הוא פרסם את הספר הידוע שלו שנקרא אדם מחפש משמעות. אני רק אגיד שבמקור זה יצא תחת שם אחר, ואחר כך השם התחלף. זאת אומרת, כשאומרים לוגותרפיה לא הרבה מכירים, כשאומרים ויקטור פרנקל חלק מבינים מי, כשאומרים האדם מחפש משמעות, זה הספר שעוד בזמנו מיליוני אנשים קראו. והשילוב הזה של מצד אחד איש אקדמיה בכיר, שהיה כתיכוניסט מחליף מכתבים מפרויד, ובתחילת ה-20 שלו היה חבר בעקודה של אדלר, ובהמשך פיתח את השיטה שלו, שלכן היא גם נקראת השיטה הווינאית השלישית, כי פרויד פיתח את הראשונה ואדלר את השנייה, והוא הווינאי השלישי. ואחרי שהוא יצא מהשואה, השילוב הזה של אקדמיה עמוקה, מדע עמוק ומסע חיים אישי שהוא מסביר בצורה מפורטת איך למעשה החיפוש אחר משמעות עזר לו לשרוד במקומות הקיצוניים ביותר, זה הפעים אותי מגיל צעיר. ובמסע האישי שלי בחיים, כאדם לומד וחוקר וסקרן, הגעתי לזה בשלב מסוים, במקום שאני באמת רוצה לחקור את זה יותר לעומק. ונכנסתי ללימודים המתקדמים של הלוגותרפיה, ושמי, זה פשוט נושא מפעים. זאת אומרת, זה לא רק להגיד, אני מחפש את המשמעות בחיים, אוקיי? זה להכיר את התיאוריה, ולהכיר את המסע האישי שלו, ולהכיר את הדרכים שלו למלא ריק קיומי, שהוא כינה את זה כמגפה של שנות ה-20 בזמנו. אני חושב שזה גם המגפה של המאה ה-21 שלנו. של שנות אנשים, גם ה-20 חלקם, שלנו. כן, חלקם גם אנשים מצליחים ביותר חיים בתוך ריק קיומי חסר משמעות. אתה עובד, אתה מרוויח יפה, אתה מבלה, אתה עושה דברים. לא כולם מזהים משמעות עמוקה בעבודה שלהם, אם נהיה רגע כנים. וזה היה בתוך מסע אישי שלי, שנמשך, ונמשך גם היום, לחיים משמעותיים, לחיים בעלי ערך, ליצירתיות, לחוויות, לנקיטת עמדה. אני מזכיר את הדברים האלה כאלה 3 הערכים שוויקטור פרנקל הגדיר כערכים למציאת משמעות, ואני באמת מוצא בזה זהות. מה הפעולות היצירתיות שאתה עושה בחיים שמייחדות אותך? איזה חוויות מעניינות אתה עובר או פוגש יצירתיות של אחרים במסע שלך? ומהי נקיטת העמדה שלך אל מול מצבי אתגר? וכולנו נמצאים היום בתקופה של מצבי אתגר. חלקנו מצבי אתגר אישיים מאוד, וכל המדינה שלנו בטלטלה. וכתבתי את העבודה המסכמת בלוגותרפיה ממש בתוך התקופה המטלטלת הזאת, והרגשתי שזה מחזיק אותי, הרגשתי שהצלילה לעומק, לספרים, מעבר לאדם מחפש משמעות, ויקטור פרנקל הוציא עוד 30 ומשהו ספרים, זה לא הספר היחידי שלו, כולל חזרה לרופא והנפש, הוא כתב את זה עוד לפני, וכולל הרבה ספרים, השאיפה למשמעות וכו'. והצלילה לספרים האלה, הרגשתי איך זה נותן לי עוגן, ואיך אני גם נמצא במעמקים, שזה ההגדרה של הפסיכולוגיה של פרויד, ואני גם נמצא בגבהים, שזה חלק מההגדרה של הלוגותרפיה, הפסיכולוגיה של הגבהים, ובסוגריים אני אגיד שזה משעשע, כי ויקטור פרנקל היה גם מטפס הרים,
זה לא הרבה יודעים, אז אולי זה מתאים, ההגדרה הזאת של פסיכולוגיית הגבהים מתאימה לו. ולהיות במקום הזה של להרגיש שיש ריפוי בדבר הזה, זה לא סקרנות אינטלקטואלית גרדה, מה שנקרא, זה ממש, אני עברתי על תכנים, אז בכמה שניות, אני מאוד מתחברת בעצם למשמעות, ואין ספק, וגם במחקרים שדיברת עליהם, שזה מציל אנשים לגמרי. איך הטיפול עצמו, איך הוא מתבצע, איך אתה בעצם ניגש לבן אדם, בן אדם שמגיע לקבל טיפול לוגותרפיה, איך זה קורה בפועל? זה בהרבה היבטים דומה לטיפול רגיל, כי יושבים ומשוחחים בתוך קליניקה, בתוך מרחב מוגן, ומשוחחים בצורה מאוד, מאוד גלויה ומוגנת ופתוחה על החיים. אבל מעבר לזה יש ארגז כלים שלם שייחודי ללוגותרפיה ולא נמצא בפסיכואנליזה של פרויד ולא נמצא בתיאוריה של הפסיכולוגיה של האינדיבידואל של אדלר. ופרנקל המשיך, הוא המשיך קדימה בזה שהוא הכניס את הממד הנואטי לתוך התהליך הלוגותרפי, שזה הממד הרוחני. והוא כינה אותו ממד נואטי, כי הוא לא רצה שיבלבלו את זה עם רוחניות דתית. למרות שהוא בא בדיוק, אתה מבית... יכול להביא דוגמה לסוג של שאלות למשל שאתה שואל בפגישה הראשונה, כמו שאמרת, בניגוד לפסיכואנליזה, שזה אנשים אולי יותר מכירים, איזה, איזה סוג של שאלות אתה שואל בשביל באמת להבין איך אנחנו מגיעים ומקדמים את חיפוש המשמעות. כן, תראי, הפגישה הראשונה וגם כמה פגישות שאחריה זה שיח של להכיר את מי שיושב מולי ושהוא יכיר אותי. ההצלחה של הטיפול, פרנקל הגדיר את זה 85% מהטיפול, אבל אפשר לתת כל מיני אחוזים, היא בקשר בין האנשים שיושבים על הכיסאות. ההגדרה של מטפל ומטופל זה הגדרה לטובת ההתכנסות שלנו, אבל זה הקשר בין האנשים. ואני שם מאוד מאוד דגש להבין מי יושב מולי, ומי שיושב מולי ומי שיושבת מולי, שהיא תבין מי יושב מולה. ועוד זה עוד לפני זה סיפור החיים. מאוד חשוב, כן, זה עוד זה לפני אחד סיפור מדברי החיים. המפתח. זה דגש אחד, וזה לרוב זה יותר מפגישה אחת. זאת אומרת, ברגע שיש את הנוחות הזאת שמתובלת בהומור, שמתובלת בהרבה אנושיות, כי כל אחד מאיתנו מתמודד בחיים האלה בצורה כזאת או אחרת, אז הרבה דברים נפתחים. דבר נוסף, בשינוי לפסיכואנליזה אין דגש מאוד ארוך לשנות הילדות של מי שמולנו. זאת אומרת, אנחנו לא נשקיע כרגע שנה פלוס להבין מה היה, איך היה, למה היה, פעמיים, שלוש בשבוע. ולא שאני לא שם יתרונות בפסיכואנליזה, יש שם הרבה יתרונות. צריך לדעת מי יושב מולנו. אבל לא לאורך שנים, כי אחד הדברים שגילו זה שהחיטוט הזה בילדות, שוב ושוב ושוב, לא, אנחנו נכנסים שוב לפצעים. ויש לזה גם חסרונות. אז אני כן מבין מי מולי, אני מאוד מתייחס לכאן ועכשיו, ואני מאוד מתייחס לחיבור, כפי שאמרתי, של האנשים שיושבים בחדר. ומתוך הכאן ועכשיו הזה, אנחנו נעים קדימה. חלק מהכלים הלוגותרפיים זה באמת שאלות סוקרטיות כאלה, שזה שאלות לברר, שאלות שמיילדות כל מיני תהליכים ותובנות ותהליכים. זה לא מייחד רק את הלוגותרפיה כמובן, לכן זה נקרא שאלות סוקרטיות, כי זה הולך הרבה מאוד אחורה. אוקיי? ערך נוסף שהזכרתי זה נקיטת עמדה, זה להבין שבכל מצב נתון יש לנו אפשרות להגיב, גם אם המצב מטלטל מאוד, ויש משמעות לתגובה שלנו ולנקיטת העמדה. ואני מזכיר שוויקטור פרנקל מביא את המסע האישי שלו בתוך מחנות ריכוז. אתה אומר לעצמך, אם הוא שרד את זה, כנראה שאני יכול להתמודד עם מה שאני חווה, כי זה פחות קיצוני. אז יש משהו גם בהשוואה הזאת, יש משהו בפרספקטיבה, יש משהו בלהביא את חוכמת הדרך וחוכמת הניסיון לתוך החדר, לתוך השיחות, זה הרבה. בעצם מה שאתה אומר, ואני מאוד מתחברת לזה ומסכימה לגמרי, שבכל מצב, וגם הקיצוני ביותר, לבן אדם יש אפשרות לבחור איזה עמדה הוא נוקט. למשל, אם הוא במחנה, הוא מתייאש, או שהוא מחפש משמעות, וזה מה שמציל אותו. וגם לי יוצא, וגם אני מכירה הרבה אנשים מהחיים, שאומרים, אבל אין, אני לא מבין,
אני לא מבין איך אני מוצא משמעות עכשיו. ואם בן אדם כזה מגיע אליך לטיפול, איזה כלים יש לך בשביל להביא אותו בדיוק לנקודה הזאת שהוא, אני לא יודעת אם להבין זה המילה הנכונה, אבל כדי שהוא יסכים שהוא יכול לבחור איזה עמדה לנקוט, שבעצם יש לו יותר מאפשרות אחת, ו... והעמדה שהוא ינקוט זה בעצם יקבע מה יהיה איתו בהמשך. איך אתה מביא אותו לשם מתוך מצב שהוא בא ואומר אין אופציות, אין שום כן, עמדה, יש רק דרך אחת והיא גרועה. זאת שאלה מצוינת, וזאת גם שאלה מאוד טריקית. כי מצד אחד, אני מאוד מאמין בהיבט של הקשבה למה החיים מפנים אלינו, ואז זה לא רק החיפוש אחר משמעות, אלא זה הקשבה אולי למשמעות שהחיים מפנים אלינו. ומצד שני, אני שם דגש עצום על זה שלא תפקידו של המטפל להציע משמעות למטופל, או בכלל, ולא התפקיד שלנו להציע משמעות לאנשים אחרים. אנחנו יכולים לערער איתם בקול רם, אנחנו יכולים לבחון חלופות כאלה ואחרות, אנחנו יכולים לאתגר אותם בשאלות, אנחנו יכולים מתוך מסע החיים האישי שלהם לזהות כיוונים שיכולים להיות ראויים, אבל אנחנו לא מציעים משמעות לאנשים אחרים. זה בדיוק האתגר, איך אתה בלי להציע נכון? משמעות גורם לבן אדם שלא רואה כרגע את המשמעות של החיים שלו, למצוא אותה בעצמו. זה היופי כן, בטיפול. אז אמרתי, זה מכון מאוד מאוד עדין, וצריך לבצע אותו במיומנות, וצריך לבצע אותו בעדינות רבה. של לא להיכנס בגסות ולהגיד, אתה יכול להיות ככה וככה, או את, או הנה, ממש לא. ובתהליך הזה יש כלים שונים, אחד מהם זה הכלי של השראה, זאת אומרת, אחד הדברים שפרנקל הבטיח לעצמו במחנות זה שהוא לא ירוץ לתיל, הוא לא ירוץ לגדר, זאת הייתה הגדרה. וזה המונח של אנשים שכבר איבדו כל רצון להמשיך לחיות וסיימו את חייהם בגדר החשמלית של המחנה. ואז אתה אומר, מה עמד מאחורי הדבר הזה? והוא מסביר. והוא גם מצטט, הוא מאוד אהב פילוסופיה, הוא היה חוקר פילוסופיה, לא השלים תארים בזה, זה לא עניין אותו, אבל הוא נגיד, הוא מביא את המשפט של ניטשה שאומר, לכל אדם שיש למה לחיות, יוכל להתמודד כמעט עם כל איך. תחשבו רגע על המשפט הזה, זה משפט יפהפה. לכל אדם שיש למה, למען אחרים, למען יקרים, למען הוצאת ספר, למען אני אוכיח להם שאני אמשיך לחיות, יוכל להתמודד כמעט עם כל איך. ואז כשאתה מעדן משפט כזה, אתה לא אומר למי שנמצא מולך מה זה הלמה שלו. אתה בוחן איתו ביחד, או שואל אותו, או מבקש ממנו להציע, ואז זה פתאום הילדים, ואז פתאום זה הבת זוג או בן הזוג, ואז זה פתאום הספר שעדיין לא יצא, או הציור שרצינו לעשות, או המרוץ מרתון שהבטחנו לעצמנו שבגיל מסוים נתחיל להיות רציניים, אנחנו רוצים לסיים מרתון. כל אחד הלמה האחר שלו, זה סוג של חלומות כאלה בחיים. חלומות ברי הגשמה, שאיפות גדולות, מטרות ראויות. ואז מתוך השיח תוך משפט, אתה יודע, סך הכל אנחנו כאן משפט, ואנחנו יכולים לדבר על המשפט הזה רבע שעה בקלות. כי יש פה גם את הלמה שמניח חלומות בתוך השיח ומטרות ענקיות, ויש פה גם את הערך שאומר, עכשיו אני במצב מאתגר וזה קשה וכולי, אבל אוקיי, אני אצלח את הדבר הזה. אני אצלח את אני המצב. בטוחה שלכל אחד אפשר למצוא את הלמה. מה שאני מנסה להבין, איזה כלים יש לנו בתוך השיח, באמת להביא את הבן אדם שימצא את הלמה שלו, כמו שאתה אומר, אחד זה ילדים, אחד זה בת זוג, אחד זה ספר, אחד זה מרתון. אני בטוחה שלכל אחד יש משהו כזה, והקושי של הרבה מאוד אנשים זה באמת למצוא את זה. ואם אני מבינה נכון, אתה בתור לוגותרפיה, זה מה שאתה, זאת הדרך לרפא. אתה עוזר זה להם אחת הדרכים, למצוא את הלמה. בהחלט, זה אחת הדרכים המרכזיות. הלוגותרפיה היא לא מנותקת מהפסיכולוגיה, אוקיי? שוויקטור פרנקל הגדיר אותו, שיטתו הוגדרה כשיטה המינאית השלישית, אז הוא לא מתעלם מתהליכי המרתקים שפרויד הביא לתוך הפסיכולוגיה. והוא לא מתעלם מהתהליכים שאדלר הביא בעקבותיו וקצת אחריו, אלא הוא הניח משהו נוסף.
זאת אומרת, הלוגותרפיה לא אומרת, אוקיי, זה המרחב שלנו, אנחנו מדברים רק על משמעות ולא על שום דבר אחר ואין הכלים שלנו. זאת גישה לא נכונה. הגישה של מטפל מיומן זה לפגוש את מה שיש עם הכלים והידע שיש ברשותו. והלוגותרפיה נמצאת מה שנקרא above that, אוקיי? היא בנוסף. ובנוסף אנחנו אומרים, אוקיי, אחרי שהשתמשנו בחלק מהתהליכים של הפסיכואנליזה, ואחרי שהבנו תהליכים נוספים, יש לנו פה את היכולת ואת הניסיון ואת הידע לצלול יותר לטובת משמעות ולהציע כל מיני כלים, כל מיני סיפורי השראה של אחרים שהצליחו, כל מיני היבטים שהם גם גוף וגם נפש וגם רוח. אני מזכיר שגם פרויד וגם אדלר עצרו בגוף מהנפש. התוספת של פרנקל עולם הריפוי זה שהוא הבין עד כמה ההיבטים הרוחניים משמעותיים לאדם, ולמרות ששלושתם היו רופאים דרך אגב, ולא כולם זוכרים את זה שהפסיכולוגיה המודרנית יושבת על מדע הרפואה, כן? אוקיי, יש לנו פה תקלה, בואו נבין מה לא נכון, בואו נפתח את הספרים, בואו נראה מה שיטת הריפוי לדבר הזה. הוא אמר, חבר'ה, אתם מדלגים על הכוח העצום והעוצמה של הרוח האנושית. אחד המשפטים שלו זה מדבר על היכולת של הרוח האנושית להתריס אל מול מצבים. ואני אניח פה איזושהי אנקדוטה קצרה, שאחרי הטלטול של 7 באוקטובר, אני ב8 באוקטובר, ביום ראשון, נסעתי לים המלח להיות עם מפונים. ולא כי הזמינו אותי, או ברמה מסוימת הזמינו אותי, כי נסעתי עם 2 חברים מטפלים, אבל כי הרגשתי צורך, התעורר לי צורך, לעשות משהו בתוך המצב היום הזה שעוד לא הבנו עד כמה הוא היום, ואני חושב שגם היום אנחנו לא עד הסוף מבינים עד כמה הוא היום, כי אנחנו עוד לא בפוסט-טראומה שלו, בגלל שאנחנו עדיין בטראומה עצמה. אז זה איזושהי הקשבה לקריאה שמתעוררת מבפנים ומבקשת היענות ומבקשת פעולה. ואני חושב שכאנשים יש לנו את זה. רק רבים מאיתנו, הקריאה הזאת כבר מאוד חלשה. יש הרבה שכבות שהתווספו מעליה, של מה ראוי ומה נכון ומה נחשב וכולי, והשכבות האלה מרחיקות אותנו מאיזה קשב פנימי עמוק למסע הייחודי שלנו בחיים האלה. ויש בלוגותרפיה אפשרויות, דרך שאלות, דרך באמת השיח שמתעורר, דרך כתיבה עם האדם שמולנו אוהב לכתוב, אז אנחנו מציעים אותה. דרך היבטים של פסיכודרמה שנקראים דרמה תרפיה או לוגודרמה, שהלוגותרפיה נכנסה גם לעצמה. הלוגותרפיה זה למעשה קוד פתוח, שגם לקח כלים ממקומות שונים, וגם דרך ממשיך, אף של פרנקל ממשיך להתפתח עם כל מיני הצעות. אז אנחנו לא... ברלוונטי לימינו, אני זוכרת שכמו שאתה מתאר בהתחלה, כשעוד לא הבנו וכשהבנו, אחד הדברים שאמרתי לעצמי שבעוד תקופה, אני הגדרתי אותה כחצי שנה, זה בטח יהיה יותר, הסתובבו בינינו המון אנשים שהם יהיו בפוסט-טראומה ולא ידעו לשייך את זה לאירוע הטראומטי הלאומי שקרה. כי הם לא היו בקו הראשון, כי אף אחד מהמכרים שלהם לא נפגע ישירות. וזה, והם יסחבו את הקושי הזה. והם לא ידעו, ואחר כך גיליתי שכן מדברים על זה, זה יתעורר למשל עם המילואימניקים, שמילואימניקים שחזרו ומצפים מהם לעבוד כרגיל, והם לא יכולים כי הם עדיין במילואים. ואני שואלת איזה כלים יש לך בשביל לעזור לכזה בן אדם שהוא אפילו לא מודע, הוא יודע שהוא במצוקה. עכשיו זה שאנשים האלה יפתחו מחלות, אבל הוא מרגיש שהוא במצוקה, והוא לא יודע לבוא לבקש עזרה, והוא גם לא יודע לשייך את זה שהמצוקה שלו זה בעקבות זה שהוא חווה אירוע טראומטי לאומי. לא כי הוא היה בעוטף, אלא כי הוא חווה אירוע טראומטי. איך אתה יכול לגשת לכזה בן אדם? תראי, אני חושב לשמחתנו, אני אגיד, למרות שזו מילה קצת בעייתית בהקשרים האלה, הנושא המנטלי, הנושא הנפשי, הרבה יותר מדובר היום מפעם.
פעם אם מישהו היה הולך לפסיכולוג, הוא לא היה מדבר על זה כל כך הרבה. פעם אם מישהו היה עושה עבודת עומק בהיבטים הנפשיים והמנטליים של חייו, הוא היה פחות מזכיר את זה. היום זה שיח הרבה יותר פתוח, והוא פתוח גם ברמה התקשורתית, זאת אומרת, מדברים על זה, ויודעים שטראומה לאומית לוחצת על כל מיני כפתורים, ומעלה לנו שדים אישיים, שלא הגיעו לבקר אותנו המון זמן. אז אחד הדברים קשורים בנו כחברה, ואני חושב שאנחנו עושים את זה, אולי אפשר לעשות את זה יותר חזק ויותר עוצמתי, אבל אנחנו עושים את זה. אנחנו מביאים לידי ביטוי את הפגיעות הנפשית שלנו. וכשמדווחים על כל מיני דברים, מדברים על נפגעי גוף ונפגעי נפש, כי מבינים שקורים דברים. אתה לא חייב להיות שם, אבל אם אתה קורא, יש לך בן או שניים שמשרתים בעזה, זה לא יכול שלא להשפיע עליך. אם אתה גר ביישובי הצפון ואתה כבר חודשים רבים לא יודע אם תיפתח שם מלחמה או לא, האי-ודאות המטלטלת הזאת לא יכולה שלא להשפיע עליך. ודרך אגב, לא רק אם אתה תושב הצפון, כי אנחנו מבינים שאנחנו כמדינה, יש לנו פה מספר חזיתות ואנחנו מאותגרים. ומה שקרה ב7 באוקטובר משפיע על כל אחד מאיתנו ברמת הביטחון האישי שלו, ברמת החרדה לעצמו, לילדים שלו, לקרובים לו, ברמת החרדה למדינה הזאת. דרך אגב, ברמת חרדה למדינה הזאת בלי קשר לדעה הפוליטית שלך. כי בכל מקרה, מה שלא תאמין, יש פה מצב מאוד מאוד מאתגר. ואני חושב שבאמת השיח הזה, השיח הפתוח הזה, זה מתנה נהדרת. כי זה אומר לבן אדם, גם לאלה שחיים ביותר הכחשה, כמו שאתה מטפל בגוף שלך, אתה צריך לטפל בנפש שלך. אני אוסיף כלוגותרפיסט, כמו שאתה מטפל בגוף נפש שלך, בוא נאפשר לרוחניות האנושית הזאת להשתחרר, כי יש לו כוח עצום. וכחלק מההיבטים האלה בלוגותרפיה יש חוכמה שהגיעה, אני מזהה הרבה מהבודהיזם ומהזן בודהיזם בתוך התהליכים האלה, אבל נגיד באופן כללי הגיע מחוכמת המזרח. החיבור בין הלוגותרפיה לגישות של יונג הוא מרתק. יונג היה מאוד פתוח לעולם המזרח ולהיבטים שלו. ואני חושב שאחד הדברים, אם אני אחזור לתחילת השיח שלנו, שמשכו אותי למקום הזה, זה אותי איש אייקידו הרבה מאוד שנים, וההבנה עד כמה הרוחניות הזאת, מה שנקרא צ'י, בסינית, או הקי, היפני, כמה הדרך הזאת שבודק את החיבור ההרמוני, האנרגטי, בכלל שלנו בעולם, היא מרתקת, ואני מזהה את זה בתוך הלוגותרפיה. ודרך אגב, אני גם מזהה את האייקידו בתוך הלוגותרפיה, ואת הלוגותרפיה בתוך האייקידו, זה בכלל מרתק הכל אותי. מחובר, הכל מתחבר בסוף. הכל כבר מחובר, זהו, זה לא רק שהכל מתחבר בסוף, זה הכל כבר מחובר גם בינינו כאנשים, ולכן לפעמים אנחנו פוגשים מישהו ומאוד מהר נהפכים לחברים, לא כי התחברנו, אלא שגילינו איך החיבור בינינו בא לידי ביטוי. אני נמצא בקבוצה מרתקת בליווי רוחני, תחת עמותה שנקראת שותפים למסע. אתמול היה המפגש האחרון של השנה הזאת, ממש שנת לימודים מאוד מצד אחד מרתקת ומפעימה, ומצד שני דורשת, זה היה כל ימי ראשון, 8 שעות ביום ראשון. ודיברנו במפגש המסכם, איך הפכנו למשפחה. עכשיו, זה לא מפתיע אותי, כי אני אומר שוב, אנחנו כאנשים מחוברים. החיבור שלנו עם הרבה אנשים אחרים לא בא לידי ביטוי, כי לא היו את האינטראקציות האלה. או שהוא בא לידי ביטוי בעייתי לפעמים, כי האינטראקציות היו בעייתיות, ואנחנו מחוברים. ולכן לעתים אנחנו מופתעים לראות באיזה מהירות החיבור הזה מופיע, כי הוא קיים. כן? כשאני מדבר עם יעל, אני מרגיש שאני מכיר אותה עשרות שנים, למרות שאני מכיר אותה קצת פחות. אבל היא חברה, והיא משפחה, והיא שותפה לדרך, ושותפה למסע, לחלוטין. וזה חלק מהראייה שלנו בדרך, אז אני מזכיר, קודם כל להבין שאנחנו אנשים. גם במטפל מטופל הזה, כן? לפעמים אפשר להחליף בכיסאות, זה צריך קצת להוריד מהרשמיות. וגם ברגישות שלנו, שהיא לא דבר רע, זאת אומרת, אדם שמגיע לתוך מסע הוא בתוך מסע, וזה שאתה רגיש, זה אומר עליך הרבה דברים טובים. החיישנים שלך חזקים, האחרים חשובים לך, אתה מושפע מדברים שקורים. יש הרבה ערך להגעה לטיפול, שפעם היא פחות הייתה. היום, בהרבה מאוד שיחות, הוא אומר, במפגש שלי, במטפל שלי, היה ככה וככה, זה כאילו אתה מדבר על היורו ששוחק ברבע גמר לפני יומיים. כי בעצם הנושא של הטיפול הפסיק להיות טאבו.
ו... ואנשים התחילו לדבר, שזה גם מתחבר למה שדיברנו על הטראומה הלאומית, כי באמת בהתחלה הייתי מזועזעת, אמרתי בעוד קצת זמן יצפו, גם לא ידעתי שזה יימשך, אבל יצפו מהאנשים לחזור ולתפקד כאילו כלום לא קרה. וזה לא יכול להיות, זה בלתי אפשרי, זה באמת כמו שאתה אומר, אם אפשר כן. לראות נקודות אור במצב, אז זה באמת ממש, מפתיע לטובה המודעות אני יכול שיש בחברה. נכון, גם בחברה הכללית וגם בצבא באופן ספציפי. אני שירתי שירות קרבי כשריונר, עשיתי כמה תקופות של לבנון, הרבה מאוד מילואים בשטחים. לא זכורה לי שיחה אחת איבדה בעין את התהליכים שעברנו כלוחמים. ולא מעט מאיתנו מצולקים, גם כאלה שלא היו בקרבות ופינו גופות, מהרבה היבטים שקשורים לצבא, והיום זה שונה. היום החבר'ה שיוצאים מהסבבים, יושבים עם פסיכולוגים או עם מטפלים אחרים, יש להם אפשרות להדהד את התחושות שלהם, בתדירות כזאת או אחרת. אני לא אומר שזה מספיק, אני גם לא יודע עד הסוף, אבל אני יודע שזה קיים וזה יפה. ויש גם פתיחות של המערכת לטפל באנשים שאחר כך הם הלומי קרב או פוסט-טראומטיים, ויש כאלה, מה שנקרא, נוספו למעגל הזה אלפים רבים. אוקיי? ואני חושב, הזכרתי את הרקע קיומי כאחת הבעיות שלנו. כשאתה חווה טלטלה כל כך עצומה, אז כאילו הפרספקטיבה שלך על החיים השתנה. תחשבו על מילואימניק שחוזר למשפחה שלו, והיום חבר'ה עושים מילואים גם, אתם יודעים, קוראים להם לנגלה השלישית, הם עושים איזה 180 וחלקם מעל 200 ימים, זה מטורף. והוא אמור לחזור לעבודה שלו, ולמשפחה שלו ולילדים שלו, כאילו כלום. אי אפשר לחזור כאילו כלום, כי יש השלכות למה שחווית. וצריך בדיוק, לעבוד על זה. איך אתה יכול, איזה כלים יש לך לעזור בדיוק בנקודה הזאת, שהוא חוזר, ואי אפשר באמת לחזור למצב. אז קודם כל לאפשר לבן אדם, לאותו אחד או לאותה אחת, יש לנו הרבה נשים היום במעגלים האלה, להדהד את מה שהוא חווה, להבין את מה שקורה, לתת לזה מקום, להבין שההדחקה וההכחשה זה לא הדרך הראויה, כי אני חזק ואני גדול ואני קרבי ואני שרירי ואני אסתדר, זה לא עובד ככה. מתישהו ההתפרקות ואם מתחילה. ניקח בתור דוגמה למשל את אשתו של המילואימניק, שגם היא לא הייתה בקרב, נכון? ולעומת, הנה, היא למשל דוגמה מאוד טובה למה שאמרתי קודם, שממנה מצופה שהיא בסדר, היא המעגל תמיכה, היא לא הייתה בקרב, אבל כשהוא חוזר, אז היא גם צריכה המון עזרה נפשית. היא צריכה המון עזרה נפשית גם לפני שהוא חוזר. ואנחנו כקהילה וכחברה אזרחית עושים את זה לפעמים יותר טוב ולפעמים פחות טוב. את יודעת, נשים שנשארות מאחור ומטפלות במספר ילדים, חלקם מאוד מאוד קטנים, והבעל לא נמצא כבר תקופה, וזה שילוב של חרדה לשלומו, ותפעול של כל המערכת הזאת שנקראת בית, וחלקן גם עובדות, היא מטורפת. אז מצד אחד החברה האזרחית הוכיחה את עוצמתה מהיום הראשון של הטלטלה. ראינו את זה בהתגייסות אינסוף, וזה יפה. ומצד שני, עם הזמן זה קצת נחלש. אז חלק מהמודעות למה שקורה סביבנו כאנשים הוא מאוד חשוב. פרנקל מאוד אהב לצטט את הלל הזקן על שלושת המשפטים המפורסמים שלו. המשפט הראשון היה אם אין אני לי מי לי. שזה הרבה אוהבים לצטט, אבל זה לא נגמר שם, וגם מצטטים לא נכון, כי אומרים, או לפחות מתרגמים לא נכון, של קודם כל אני, אין אני לי מי לי. אני דואג לעצמי חבר'ה, אני דואג לעצמי. אבל זה רק המשפט הראשון, שהמהות שלו זה להבין את הייחודיות שלי. להבין מה אני עושה כאן בעולם הזה? מה אני אמור להשאיר אחריי? המשפט השני זה כשאני לעצמי, מה אני? ותראו באיזה יופי זה סותר את ההבנה המוטעת של המשפט הראשון. כלומר, משמעות אמיתית היא למען אחרים, ושלמען אחרים יש בה אחריות עצומה. שימו לב שהמילה אחריות מגיעה מהשורש אחר, לזהות את האחר, לראות את האחר, לפעול למענו. והמשפט השלישי זה אם לא עכשיו ואם מתי. זאת אומרת, עכשיו זה הזמן. ולהביא את העכשיו הזה לתוך המקום, זה לא לחיות בעבר, וזה לא להתמוסס אל מול חרדות העתיד. זה מה קורה איתך עכשיו, שזה מאוד בודהיסטי, כן, מדיטציה, תשומת הלב. מדהים, מדהים. אנחנו צריכים לסיים בעוד כמה שניות, ואני מאוד
זה מדהים איך שסגרנו בעצם את המעגל של התחלנו מהמשמעות והגענו למשמעות. המשמעות היא תמיד היא נוכחת, אנחנו לא צריכים לצאת ממנו או לחזור אליה, אנחנו צריכים בעיקר להקשיב, בעיקר זהו, להקשיב. יעל נתקע אותנו. יעלי, אני אנחנו לא מכיר את שומעים זה. אותה? לא, היא מסמנת לך, בואי תמשיכי, דברי. לא, המקום הזה שהחיפוש אחר משמעות לא חייב להיות חיפוש אקטיבי ונוקשה ומזיע, והוא יכול להיות מאוד שקט, ובעיקר מקשיב. וכשאני מתרגל מדיטציה, ועשיתי מספר ריטריטים של 10 ימים בשתיקה, אחרי החקר העמוק למשמעות, המדיטציה שלי שונה, ההקשבה שלי קצת אחרת. אני לא נעזק באיזו מחשבה שמגיעה, גם קודם ניסיתי, אבל עכשיו יותר קל לי. אני לא מבקש משהו מסוים, אני בעיקר מקשיב. ולפעמים רק זאת להתפנות ההתפתחות להקשבה שלנו. הזאת, כן, רק להתפנות להקשבה הזאת, רק לצאת מהסחות הדעת שאנחנו כל כך טובים בהם. מה עושה היום אדם שמרגיש רע? פותח נטפליקס. או שאומר, וואלה, יש היום יורו, נראה כדורגל שעה וחצי זה. עכשיו זה בסדר. היו אחלה משחקים ביורו, גם אני ראיתי. אבל זה לא המהות. זאת אומרת, צריך לצאת מהמקום הזה שאנחנו מחפשים הסחות דעת כדי להרגיע את עצמנו, כדי להרגיש קצת יותר נעים בטלטלה, אלא למצוא את האומץ, לצלול למעמקים ולזהות מה קורה שם, ולמסוק לגבהים ולהבין מה מצפה מאיתנו בחיים האלה, לעצור מאיתנו מדי רגע ולהגיד מה קורה עכשיו, מה הרגע הזה, מה משמעות הרגע, ולהבין שיש גם משמעות עליונה, גם אם אנחנו לא מזהים אותה. זה לא מעט. זה לא מדהים. מעט. זה שבוע אחרי מאוד חשוב שבוע, לדעתי, אני יכול להגיד לך גם, לדעת להבדיל בין אני מתנתק עכשיו ורואה יורו לבין אני באמת מוצא משמעות כן, כן, משמעות באותו רגע, ותשומת לב נוכחת, והרבה מאוד היבטים שהם, כמו שאמרתי, גם חוכמת המזרח וגם מחוכמת המערב. אני חושב שהלוגותרפיה השכילה, והיא עדיין מתפתחת, להביא חוכמה משולבת כזאת. וכשכתבתי את הספר על מורה יושיבה ופרנקל, מורה יושיבה הוא מייסד האייקידו, ראיתי באמת עד כמה יושיבה, כמייסד האייקידו, היה איש של משמעות וחיפוש אחר משמעות. הוא נסע למנזרים, הוא חיפש מורים, הוא חיפש להביא אומנות לחימה שהיא לא רק מראה כמה אתה חזק וטוב, הוא היה חזק וטוב, היה אחד מאומני הלחימה הידועים ביפן בזמנו, ואיך הוא הצליח להביא את הרוח לתוך אומנות הלחימה, שהוא השקיע בהיבטים הרוחניים של חייו, לא פחות מההיבטים הגופניים. כאיש האייקידו זה עשה לי המון, כאיש לוגותרפיה זה עשה לי הרבה, אני אפילו אגיד שכאיש שחמט זה עשה לי הרבה, כי אתה מזהה את המשמעות בכל מהלך ומהלך. מדהים. השחמט מניח את זה. ושימי לב שיעל לא מסמנת לך להפסיק, כי היא לא משתעממת. היא לא יופי, משתעממת. אז תודה רבה לך רוני, זהו, אני מבחינתי ממשיכה, אבל תודה רבה לך ולמדנו המון, תודה לך. ולא נשכח לראות גם את החרוזים, גם על שחמט וגם על האייקידו, ותודה רבה ואני מקווה שעוד ניפגש. תודה רבה, אינה. תודה על ההזמנה.